עיקר העבודה בעולם הזה זה שאדם מוכן לעבוד על הפנימיות שלו. זה עיקר היהדות, עיקר התורה זה שאדם מוכן לעבוד על הפנימיות שלו. את הבחינה הזאת עשיו לא רוצה לקבל. יש לכל אחד מאיתנו, קיבלנו את זה במתנה, כשאדם בא לעולם, אז הוא מקבל במתנה מידות לא טובות, הוא מקבל במתנה תאוות של העולם הזה, שזה באמת מתנה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ועם כל זה, עם כל הבלבולים שלנו באמונה, ועם כל התאוות שיש לנו והמידות, אז זה עצמו העבודה שלנו בעולם הזה. אדם עושה דברים טובים, אבל עדיין יש לו מידות לא טובות, אז הכתוב זה מובה. הרבה בספרים הקדושים, ליסוד מאוד גדול, האדם לא יכול להתחבר בהתחברות אמיתית עם הקדוש ברוך הוא. התכלית של הכל זה להגיע לאהבת השם. כי באמת זה עבודה קשה. האדם יש לו איזה מידה של כעס, הקפדה, או איזושהי תאווה מתאהבות העולם הזה, אז אנחנו צריכים לדעת, זה באמת עבודה קשה, צריך, זה כל מידה, כל תאווה, זה עבודה של שנים. אדם קם ונופל, וקם ונופל, וצועק לשם, ומתחזק, ואחר כך עוד פעם נופל. אז כל זה, כל הנקודה הזאת, זה עשיו לא רצה את העבודה הזאת. כשעשיו בחר ברע, אז כתוב, ואיבז עשיו את הבכורה. למה זה נקרא בכורה? כי הבכורה, העבודה הכי גבוהה, זה לגלות את הקדושה, האמונה והתורה שיש במקומות האלה. שזה העבודה של משיח בן דוד. שיש לשמות שהקדוש ברוך הוא מוריד אותם למקומות האלה, שזה כל זה היה צריך להיות התיקון של עשיו, והנשמות האלה מקדשות שם שמיים, גם במקומות של הקליפות, במקומות הטומאה, על ידי שהם מתחזקים באמונה, ואדם רוצה ומשתדל לחזור בתשובה מהמקומות האלה, אז באמת הוא עושה תיקון מאוד גבוה. הוא מגלה אמונה ודעת ותורה שיש במקומות האלה, וזה היה התיקון של עשיו. עשיו לא בחר בטוב, אלא עשיו בחר ברע. כי אם עשיו היה בוחר בטוב, תיקון העולם היה נעשה על ידי יעקב ועשיו ביחד. שיעקב זה נקרא, הוא מתקן את בחינת הצדיקים, ועשיו מתקן את בחינת הבעלי תשובה, בחינת האנשים שצריכים לרדת למקומות הלא טובים ולגלות שמה את האלוקות. מכיוון שהשכינה היא נמצאת בגלות, אז אנחנו צריכים להתנהג כפי מציאות השכינה. השכינה בגלות, אנחנו צריכים לרדת לגלות כדי להוציא משם את הקדושה החבויה. אז הבן אומר שנדע שגם במקומות האלה יש תורה, ועד רבה, דווקא במקומות האלה תורה מאוד גבוהה. זה נקרא בראשית מאמר סתום, זה כל הפנימיות והשדות של התורה, זה נמצא דווקא במקומות הכי, הכי, הכי נמוכים. זה הכוונה, ואיבז עשיו את הבכורה, שלא יכול לקבל את העבודה הזאת. כל הטעות של עשיו, שהוא לא התקשר עם העבודה של יעקב. כי הצדיקים הגדולים, כל העניין של הצדיקים הגדולים זה תמיד להוציא ולתקן את כל הנשמות. התיקונים מתחילים כשאדם זוכה כל הזמן להתפלל, לחפש את הדעת של הצדיקים, לפרט את הדעת של רבנו שהוא הצדיק שבא לתקן את הנשמות של הדור האחרון. אז על ידי זה אדם זוכה לכל התיקונים. רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש,